חצי היום השישי, 12:42. בעקבות ההתאבדות הכפולה שהראה אתמול במושב שואבה באזור ירושלים, ביקשנו לבדוק גם מה ממדי התופעה, תופעת ההתאבדות כיום, מתברר שהם קטנו, ומה חלקה של גם התקשורת שלנו. שוחחנו לפני זמן קצר עם הדוקטור יוסי לוי, מומחה בנושא, הנה. שלום לדוקטור יוסי לוי בלז. שלום רב. פסיכולוג קליני, ראש המחלקה למדעי ההתנהגות במרכז האקדמי רופין, ואתה גם חבר הנהלה בעמותת בשביל החיים. שעוסקת בתחום הזה של מניעת אובדנות, ואתם גם תומכים במשפחות, נכון? שיקיריהן התאבדו. נכון, אכן כך. בוא נדבר רגע על הקשר כזה של התאבדות שמתרחשת בעקבות אירוע בתוך המשפחה. התאבדות שגוררת התאבדות, זה תרחיש חוזר על עצמו במה שאתה רואה, אפילו בסימני ההתאבדות בעקבות אירועים שכאלה במשפחה? אירוע כזה הוא אירוע לא שכיח, אבל אנחנו כן יודעים, כיוון שאנשים שמישהו במשפחה מתאבד אצלהם נמצאים במשבר, והאירוע הזה הוא אירוע שגורר הרבה מאוד גלים של כאב, של מצוקה, אז בהחלט יש הגברה בסיכון גם לדיכאון וגם לאובדנות. אירוע כזה טרגי, ובאמת אני מכאן שולח גם את תנחומים למשפחה שמתמודד כרגע עם כאב עצום, אירוע כזה הוא לא שכיח, אבל זה כן מספר לנו את הסיפור של עד כמה חשוב להיות עם אוזן קשבת ולשים לב לאנשים שמישהו במשפחה שלהם יתאבד, כי זאת קבוצת סיכון. קבוצת סיכון שהדרך להתמודד איתה עימה מלבד לשים לב לסימנים? זאת שאלה מצוינת. הנושא הזה של להכיר את קבוצת הסיכון הוא חשוב לא רק בשביל הידע, הוא חשוב גם בשביל לדעת שהאוכלוסייה הזו זקוקה לתמיכה ושיש דרך לטפל בהם. אנחנו גם בעמותת בשביל החיים וגם במספר מחקרים שעשינו במרכז האקדמי רופין רואים שכאשר ניתן טיפול גם אחרי משבר בלתי נסבל כמו התאבדות, המצב משתנה והתחושות הופכות להיות אפילו חזרה למצב הנורמלי. זאת אומרת, המודעות שלנו כקהילה, כחברה, לזה שיש טיפול גם לדיכאון וגם להתמודדות עם משבר כל כך קשה, היא יכולה להציל חיים. התאבדות היא לא גזירת גורל, וגם הכאב אחרי התאבדות של המשפחה הוא לא דבר של גזירת גורל. אפשר להתמודד איתו, ואנחנו רואים את זה באופן ממש מעשי. בסך הכל המגמה היא מגמת ירידה, נכון? בהיקף המתאבדים בישראל באחרונה, בשנה, שנתיים האחרונות. נכון, אנחנו רואים בשנים האחרונות, בשנתיים שלוש האחרונות, איזושהי מגמה של ירידה של 15, אפילו 20% בשיעורי המתאבדים בישראל. יש לזה הסבר? מתאבדים מדי שנה 500 בני אדם, זה מספר עצום. הירידה הזו, אנחנו עוד לא יודעים כחוקר להגיד לך בדיוק מהו ההסבר, אנחנו מקווים מאוד שזאת ירידה יציבה ולא עוד גל של ירידה ועלייה. יש בשלוש שנים האחרונות במדינת ישראל תוכנית לאומית למניעת התאבדויות אחרי 66 שנה, קמה לה התוכנית הזו ויש מועצה לאומית למניעת אובדנות ונעשה הרבה מאוד בנושא הזה. אנחנו מקווים שזה קשור אחד לשני והמודעות, הכשרת שומרי סף, בכל הארץ נעשים עכשיו הכשרות של שומרי סף, של מורים, של מטפלים כדי להכיר את גורמי הסיכון, וגם שיחה כמו שאנחנו עושים היום, זה להגיד יש תופעה כזו, צריך להיות מודעים לה, צריך לשים לב לשכן, לחבר, לדוד, לאח, ולראות אם הוא נמצא בדיכאון, לשאול אותו על אובדנות, ולהפנות אותו לקבלת עזרה. זה חלק ממה שיכול למנוע את ההתאבדות הבאה ולהפחית את השיעורים. בהקשר הזה, לקראת סיום, דוקטור יוסי לוי בלז, עד כמה בולטות תקשורתית שניתנת למקרים כאלה? אתה יודע, זה אירוע שפתח פחות או יותר מהדורות חדשות רבות. בדרך כלל התקשורת הישראלית לא ממהרת לעסוק בהתאבדויות. מה כן. תרומתנו החיובית או השלילית לתופעה כזו? אז ברגע שאנחנו מדברים על התאבדות בצורה לא צהובה, לא אובר דרמטית, אלא שקולה, שאנחנו אומרים התאבדות היא פתרון גרוע לבעיה שהיא זמנית, המצוקה גם הקשה ביותר היא זמנית ואפשר לטפל בה, ברגע שאנחנו אומרים את כל זה, אז אנחנו מסייעים להפחתה כשאנחנו מדברים בזה בתקשורת, כי אנחנו מעלים מודעות. כשזה צהוב, דרמטי ופומפוזי, כשמתארים את השיטה והמקום, זה הרבה פחות טוב, אבל כשיש מישהו שמדבר בצורה שקולה, כמו שיחה שאנחנו עושים עכשיו, שאנחנו מפנים לאיראן, לסהר, לעמותת בשביל החיים כדי לקבל עזרה, ולאנשים שמישהו במשפחה שלהם מתאבד לבוא לקבוצות התמיכה שלנו,
זה ממש מפחית את השיעורים, ובזה התקשורת צריכה להמשיך ולהתמיד לעסוק. דוקטור יוסי לוי בל, פסיכולוג קליני, ראש המחלקה למדעי התנהגות במרכז האקדמי רופין, אני מודה לך, שבת שלום. תודה רבה, צ'יקו, להתראות. בגיל